ערב טוב לכולם, או צהריים טובים, אני תמיד מתחילה עם ערב טוב, כי בישראל זה ערב טוב. נמצא איתנו היום פרופסור אורי אשרי, שהוא ראש בית ספר סגול למדעי המוח של אוניברסיטת תל אביב, ואנחנו מאוד מודים לו שהוא יצטרף אלינו. המחקר הנוכחי שלו מתמקד במנגנונים מולקולריים של שחרור נוירוטרנסמיטורים, הן בתנאים רגילים והן בתנאים של מחלות ניוון עצביות כמו מחלות אלצהיימר. המעבדה שלו משלבת גישות מולטי-דיסציפלינריות כמו אלקטרופיזיולוגיה, סופר-רזולוציות, נוירוביולוגיה תאית ומולקולרית ומודלים ממוחשבים למחקר פלסטיות סינופטית. אורי למד ביולוגיה וכימיה בעברית והשלים בדוקטורט בנוירוביולוגיה בהצטיינות בהנחייתו של פרופסור מיכה שפירא. והוא יציג לנו היום את הפעילות המדעית ואת התהליך שלהם של גיוס חוקרי מוח באוניברסיטת תל אביב. בלי עוד הקדמות, בעיקר שאני גאה שהצלחתי לחטוף את זה עד הלום, אני אתן את הבמה לאורי ואני משתיקה את עצמי, אבל אני כמובן כאן. היה מצוין, סיגל. ערב טוב לכולם. ושלום מתל אביב, וחג פורים שמח, אם הוא התחיל אצלכם או לא, אבל פה כבר הוא התחיל. אני שמח על ההזדמנות היום, ומה שאני אעשה בשעה הקרובה, זה אתן לכם איזושהי סקירה כללית על בית הספר סגול למדעי המוח, שזו יחידה חדשה שנפתחה בתל אביב, קצת על האוניברסיטה, על בית הספר, על אפשרות הקליטה, על שלבים בקליטה שאני חושב שהם חשובים, ואני אשמח אם תפריעו לי בכל שלב, אני מקווה שאני אצליח לקרוא את ההערות שלכם מהצד של המסך תוך כדי הצגה של הדברים, אבל אתם מוזמנים בכל רגע. אז ככה, קצת על האוניברסיטה, ואני מניח ששמעתם כבר בשידורים אחרים שהיו, שראיתי שהיו על הטלוויזיה, שבאו הברוד, הטלוויזיה היא למעשה האוניברסיטה הגדולה בארץ, יש פה 30,000 סטודנטים, ואני חושב שמה שחשוב מבחינתכם, שאתם בדרך חזרה לפתוח מעבדה ולגייס סטודנטים, יש סטודנטים מצוינים גם ברמת הבוגר, ויש 14,000 סטודנטים לתארים מתקדמים, כמובן בכל האוניברסיטה, ודרך כלל אני אדבר קצת יותר על מדעי המוח, שזה הדגש של השיחה שלנו היום. יש כ-1,000 חברי סגל, יש עוד 1,400 רופאים, ב-17 בתי חולים, שמסונפים לאוניברסיטת תל אביב, והרבה מאוד מרכזי מחקר. וכרגע מה שאנחנו נתרכז יותר בבית הספר עצמו, בית הספר סגול למדעי המוח, יחידה חדשה שהוקמה לפני 4 שנים, שהמטרה שלה היא לרכז את תחום מדעי המוח מצד ההוראה ועד צד המחקר והיישום. כבר עכשיו בית הספר מאפשר או נותן תוכנית לימודים מלאה, החל מתואר ראשון, דרך תואר שני, תואר שלישי ופוסט-דוקטורט, כך שסטודנט נכנס לבית הספר, הוא יכול להתחיל ולעבור את כל השלבים, בלי להתחיל לדלג בין החקולות השונות. היום יש כ-120 קבוצות ברחבי הקמפוס ובתי החולים, משבע פקולטות שמסונחים לבית הספר סגול. זה אחד מהיחידות הגדולות ביותר בארץ, וגם ברמה העולמית, של 120 חוקרים מכיוונים שונים, וכמו שכתוב, משבע פקולטות, זה מתחיל מפקולטה רפואה, מדעי החיים, חברה, הנדסה, מדויקים, רוח, שזה לינגוויסטיקה, ועד לניהול, ואני אתן לכם מספר דוגמאות באמצע, כך שהמחקר הוא מאוד מולטי-דיסציפלינרי. והבית ספר עצמו הוא יחידה שהיא בין פקולטטית. הוא למעשה מרכז מחקר מכמה פקולטות, שזה נותן הרבה מאוד יתרון. שתי המטרות המרכזיות שלנו, אחד זה ברמה האקדמית, זה לחנך באמת את דור העתיד של מדענים בתחום מדעי המוח, ולכן יש לנו תוכניות הלימוד השונות, ותכף להרחיב עליהן. והמטרה השנייה היא בתחום המחקרי, לרכז מחקר בין תחומי, לעודד מחקר, שיתופי פעולה, גם בין קבוצות, גם עם בתי חולים, גם עם תעשיות, וגם עם אוניברסיטאות ומרכזי מחקר בחו"ל. בואו נתחיל קצת על הצד האקדמי, שהוא מאוד חשוב, כי אלה למעשה הסטודנטים שתוכלו לקבל, ולקלוט מאחל מהשנה השנייה שלהם, שהם עושים פרויקט מעבדה. אנחנו הרחבנו מאוד את תחום מדעי המוח שהיה מצומצם לפסיכולוגיה, ביולוגיה בשנים
הראשונות, ופתחנו 3 תוכניות לימוד חדשות, והיום אנחנו למעשה מאפשרים לסטודנט מהשלב הראשון שלו לבחור בין 4 תוכניות לימוד שונות. ויש את התוכנית הקלאסית של ביולוגיה פסיכולוגיה שקולטת כ-50 סטודנטים לשנה. תוכנית חדשה שפתחנו לפני כשנתיים, תוכנית של ביולוגיה ולינגוויסטיקה, נוירו-לינגוויסטיקה, תוכנית שמאפשרת לסטודנטים שמתענים יותר בשפה, ברכישת שפה, בבעיות, בדיסלקציות, איזה אזורים במוח אחרים, וגם הצד הגנטי, זו תוכנית קטנה יחסית. ותוכנית, שתי תוכניות נוספות שנפתחו לפני שנתיים ומאוד משכות הרבה סטודנטים, הן יותר כמותיות, אחת היא פסיכולוגיה ומדעי המחשב, זו תוכנית שמאפשרת לסטודנטים שמתעניינים יותר בצד הקוגניטיבי התנהגותי, לקבל כלים חישוביים, כלים כמותיים, על מנת לבצע מחקר יותר טוב בתחום, והיום כל התחום של EEG, MRI, דורש עיבוד כמותי מאוד אינטנסיבי. והתוכנית המשלימה לתוכנית הזאת, תוכנית שהיא יותר בכיוון הביולוגי, תוכנית ביולוגיה והנדסה ביו-רפואית, זה למעשה תואר כפול, כל התוכניות האחרות הן תואר דו-חוגי עם דגש במדעי המוח, והתוכנית של הנדסה היא ממש תואר כפול, הסטודנטים יוצאים עם תואר מהנדס ביו-רפואי וביולוגיה ודגש במדעי המוח, וזה מאפשר לסטודנטים שמתעניינים בהבנה של מנגנון הביולוגי לקבל כלים כמותיים, הנדסיים, חישוביים מהצד של ההנדסה. הסטודנטים שמתקבלים לתוכנית הם סטודנטים בחתך קבלה השני אחרי רפואה בקמפוס, ככה שהם מצוינים, ומהשנה השנייה והלאה הם משתלבים בפרויקטים ולמעשה מהווים את תלמידי מחקר שאתם תוכלו לבחור את הטובים ביותר אליכם למעבדה. מי שמסיים את התוכנית הזאת וסטודנטים נוספים מפקולטות שונות בארץ יכולים להתקבל לתוכניות הדוקטורט שלנו והמאסטר. אנחנו פתחנו לפני כשנתיים תוכנית מאסטר בינתחומית במדעי המוח שקולטת כ-15 סטודנטים בשנה, ותוכנית בינתחומית במדעי המוח שנפתחה כבר ב-2007 ועכשיו היא חלק מבית הספר, התוכנית המרכזית שקולטת כ-10-15 סטודנטים גם לדוקטורט ישיר וגם לדוקטורט רגיל. גם פה אנחנו עושים סלקציה מאוד גבוהה ומשתדלים לקחת את הסטודנטים הטובים ביותר, וכמה מהם נמצאים בתמונה שנמצאת בתחתית ונמצאים באזורים שונים של ארצות הברית עכשיו, חלקם צופים בשידור הזה. אז הם כבר סיימו את הדוקטורט ובשנה שנתיים הם בחזרה בארץ. היתרון של התוכנית מבחינת סטודנטים, אלף הם יכולים לבחור הרבה מאוד מעבדות לעשות את הדוקטורט והמאסטר שלהם, והם יכולים לעשות רוטציות, ומה שאנחנו מנסים מאוד לעודד את הסטודנטים זה לנסות לעשות רוטציות בין מעבדות שונות על מנת לחבר בין תחומים, להשלים תחומים שחסרים להם, ובצורה כזאת ליצור כמה שיותר מחקר בין תחומים. פתחנו גם תוכנית פוסט-דוקטורט שמאפשרת המשך לפוסט-דוקטורט, ותוכנית משולבת עם תעשייה, אנחנו כרגע בשלבי בנייה שלה. אז יכול להיות שנתייחס לזה אחר כך בשאלות. זה מבחינת תוכניות הלימוד עצמם, כמו שאמרתי, סטודנטים מצוינים, ובית הספר עצמו מבחינה ארגונית הוא מחבר בין 7 פקולטות שכבר הזכרנו אותם, אבל פה אפשר לראות אותם, מדעים מדויקים, ששם יש את פיזיקה, כימיה, מחשבים, מתמטיקה, סטטיסטיקה, הנדסה, שיש לנו שיתוף פעולה עם הנדסה ביו-רפואית ועם הנדסת אלקטרוניקה, פסיכולוגיה, אדיוקיישן, חינוך, בצד של הומניטיז יש את לינגוויסטיקס ופילוסופי, מדעי החיים יש מספר מחלקות שנרחיב אחר כך ששותפות, בניהול יש לנו גם חבר סגל אחד, וברפואה יש מספר חברי סגל ששותפים. למעשה כל 7 הפקולטות האלה נותנות יד ושלבות ידיים כדי לדחוף את התחום הזה, וזה יתרון מאוד מאוד גדול גם לתחום וגם גם לבית הספר וגם לאוניברסיטה עצמה. הייחוד הזה שיש 7 פקולטות שמעורבות, אפשר לנו לקלוט יותר אנשים, וזה איזשהו סכמה שנלקחה מכינוס ראשון שעשינו לפני 4 שנים, שהקמנו בית הספר, שנותן את אולי קצת קשה לקרוא, אז אני אעבור לשיקופית הבאה, אבל נותן את הרוחב והיריעה, ובכל תחום אפשר לראות כמות די גדולה של אנשים ושל חוקרים בתחומים השונים. אם ניכנס יותר לפרטים, אז יש לנו נוירולוגים ופסיכיאטרים שבאו עובדים בבתי חולים בשיתוף פעולה, חוקרים בתחום של Computational Neuroscience, Brain Disorders, Drug Discovery, הוא תחום מאוד חזק באוניברסיטה.
מולקולר, סלולר, ג'נטיק ונוירופיזיולוגי, זה תחום שהוא מאוד רחב באוניברסיטה, קוגניטיב נוירוסיינס ודיסיז'ן מייקינג, ברן אימג'ינג, החל מ-MRI ושיטות נוספות, וסיסטם נוירוסיינס, שזה תחום חדש שנכנסנו אליו בשנים האחרונות. כך שיש לנו את מגוון תחומים שאנשים, חוקרים שמגיעים מפקולטות שונות. מבחינת קליטות של אנשים בתחום מדעי המוח, היתרון שבית הספר שותף לשבע פקולטות מאפשר לקלוט כמות סגל או חברי סגל במספר מאוד גדול. ואני אראה לכם שתי שיקופיות שמראים את הקליטות שהיו בשנתיים האחרונות, חלקם מוכוונות וחלקם טבעיות במחלקות השונות. למשל, ב-2011-2012 נקלטו כ-10 חברי סגל ל-5 פקולטות שונות, החל מדעי החיים, דרך ניהול, דרך הנדסה, פסיכולוגיה ורפואה, עם חוקרים שעוסקים במגוון גדול של תחומים, ואני אזכיר מיד מספר מהם. בשנתיים שלאחר מכן, 13-14, נקלטו 9 חברי סגל, שוב, במקרה הזה מ-4 פקולטות, מפילוסופיה ומחקר לפילוסופיה, דרך פסיכולוגיה ועד למדעי החיים ורפואה. וזה חלקם נקלטו באופן טבעי, ואני אתייחס לזה אחר כך בהמשך, מאחר ויש תחלופה בכל אחת מהמחלקות, וכך צורה יזומה יותר על ידי בית הספר. מאחר ואין שאלות, אני רק רוצה לדעת שאני מדבר למישהו ויש בצד השני ששומע, אז תשלחו לי איזשהו אינפוט, אני רואה שיש מישהו, אוקיי, מצוין. אז אנחנו יכולים להמשיך. אז אני אתן כמה דוגמאות לחברי סגל שנקלטו בשנים האחרונות. יובל ניר נקלט למחלקה לפיזיולוגיה ופרמקולוגיה בבית ספר לרפואה, מתעסק בשינה ומודעות, בנה מעבדה גם לבעלי חיים באוניברסיטה וגם עם שיתוף פעולה עם איכילוב לעבודה עם אנשים, ולמעשה הוא משתמש ב מחקר שכולל גם אלקטרופיזיולוגיה, גם בהביורל, עם חדר אקוסטי מאוד. עודד רחבי נקלט למחלקה לנוירוביולוגיה לפני כשנה, מתעסק בנוירוג'נומיקס, כל מה שקשור להורשה של RNA, ובנה מעבדה לתפארת עם 20 ומשהו סטודנטים שהיום מסתובבים במעבדה, סטודנטים ופוסט-דוקטורנטים. סגב ברק התקבל לפני כשנתיים למחלקה, או למעשה לבית הספר למדעי הפסיכולוגיה, והוא עוסק באלכוהוליזם או באלכוהול אדיקשן, וכמו שאתם יכולים לראות, המעבדה שלו מלאה בסטודנטים, חלקם סטודנטים של סגול, שאני יכול לזהות עם של פסיכולוגיה, וזו נקודה חשובה שאנחנו נתייחס אליה בהמשך. שאלו אותי מה הכוונה לקליטות טבעיות. קליטות טבעיות, הכוונה היא שיש פרישות בפקולטות השונות, במחלקות השונות, של חברי סגל בתחומים של מדעי המוח, או במחלקות שהן כיוון מדעי המוח, והמחלקות האלה קולטות באופן טבעי על כל קליטה או שתיים, חבר סגל אחד או שתיים חדשים. אז זה קליטות טבעיות, ואני אתחיל את זה שוב בהמשך, אם זה עדיין לא ברור. שאים אותי עדיין מקוטע, או שזה נשמע יותר טוב עכשיו? אנחנו נמשיך. עוד בבית ספר לרפואה, קצת מקוטע, אבל אני לא חושב שאני יכול לעשות הרבה. בוא נראה אם הוא נראה אצלי בסדר. מקווה שהוא יחזיק מעמד. מעבדה של ערן פרלסון במחלקה לפיזיולוגיה, גם כן ברפואה, מעבדה שמתעסקת ב-ALS, באקסונל טרפיקינג, מעבדה מצוידת עם מיטב הפלורסנציה, לעקוב לייב אימג'ינג אחרי טרפיקינג של חלבונים, של מייקרו-RNA, ואני עובר לכנה אחר לחלוטין, פבלו בלינדר, נקלט במחלקה לביולוגיה בפקולטה למדעי החיים לפני כשנתיים, וכמו אתם רואים אותו עומד כאן עם דוקטורנט של בית הספר ופוסט-דוקטורנט, סביב שולחן אופטי שהוא בנה למיקרוסקופ 2 פוטון, שהוא רוצה רישומים של ה-neurovascular coupling בחיות מתנהגות, מעבדה שהתחילה לעבוד וקולטת סטודנטים רבים מכיוון ההנדסה, מכיוון הביולוגיה, מכיוון הפסיכולוגיה, ואני חושב שזה החבר הסגל האחרון שאני אגיד, דינו לוי נקלט
פקולטה לניהול, הוא מתעסק ב-neuro-economics ו-neuro-marketing, ומסתכל על קבלת החלטות, המנגנון העקבי שקשור לקבלת החלטות בשימוש ב-EEG, ב-FMRI, במגוון של, של, של תחומים, ככה שכמו שאתם רואים, המגוון הוא רחב מאוד מרמת ה-RNA ועד רמת decision making באדם. תל אביב באופן עקרוני, או מדעי המוח בתל אביב, חזקים במספר תחומים, אני אזכיר חלק מהם, ואנחנו נמשיך אולי להרחיב בחלק מהדברים. אחד התחומים שהוא מאוד חזק במדע יישומי בתחומי המוח, גם השיתוף פעולה עם 17 בתי חולים שמסונפים, יש את בתי חולים המרכזיים, איכילוב, שיבא, בילינגטון, ויש הרבה מאוד מרכזים רפואיים כמו שלבטה וגאה, שמאפשרים מחקר מאוד רחב, בכיוון של קליני יישומי, וגם חברי הסגל עצמם בפקולטות עצמם, שעוסקים בתחום של מדעי המוח, הם מוצאים את עצמם בשאלות שקשורות לצד היישומי, הרבה מאוד מחקרים פונים לכיוונים האלה. הנושא של הדמיה, מרמת החלבון הבודד, או המולקולה הבודדת, דרך הדמיה של תאים, עד לרמת מוח האדם ומוח היד חזק, ואני אתן, אראה לכם שני מרכזים עוד רגע. הנושא של מולקולר סלולר נוירוסיינס הוא מאוד פעיל במספר פקולטות. Behavioral Neuroscience הוא חזק גם בפקולטה למדעי החיים עם חוקרים מזואולוגיה, וגם בפקולטה לבית הספר לפסיכולוגיה עם חוקרים מפסיכולוגיה, כלומר שזה מוקף משני כיוונים, וקוגניטיב סיינס הוא התחזק מאוד בשנים האחרונות, בעיקר בהפקה לפסיכולוגיה, אבל גם במחלקות נוספות. קצת על המרכזים שקיימים באוניברסיטה, שאיתם אתם תוכלו לעבוד, לשתף פעולה, לקבל שירות או לעשות מבחנות יותר. אז אני אתחיל עם המרכז הראשון, סאקלר סלולר מולקולר אימג'ינג סנטר, זה מרכז הדמיה חדש שיושב בבניין חדש שעבר שיפוץ, ויש לו כמעט את כל מגוון המיקרוסקופיה הנדרשת לקונפוקל, טו פוטון, סופר רזולושן מיקרוסקופי, סטד, סטום, נמצאים שם ברמת צבמית, כך שאפשר להירשם ולעשות ניסיונות. יש לי ציון small animal imaging ופסיליטי מאוד טוב לאנליזה. יש קורסים שהמרכז מעביר לקונפוקל, ובנוסף שסטודנטים יכולים לעבור את הקורסים ולהשתלם בעבודה במרכז בצורה מאוד חלקה, גדל כל הזמן. מרכז נוסף זה מרכז לנאנוסיינס ונאנוטכנולוגי, גם זה מרכז שהוא בפקולטתי, הוא מכיל את מגוון הציודים החל מחדרים נקיים, דרך EM, וכמעט כל דבר של פבריקציה של דברים שאתם רוצים לעשות, נמצא שם בולקי אלקטרוד אריי, מיקרוסקופים, גם שם יש חברי סגל שמשכים, ויש אנשי מקצוע שמלווים את המחקרים השונים, ואפשר לבצע מחקרים שיתופי פעולה או בשירות, והיום הרבה מאוד חוקרים, כמעט מכל פקולטה, עובדים יחד עם המרכז הזה. המרכז ספרה לביואינפורמטיקה, הוא מרכז גם בנושא, שיש מספר חברי סגל שהם מסמסים למרכז הזה, יש לו מלגות דוקטורט בגון של ביואינפורמטיקה, והוא נחשב מאוד מצליח בתחומו. מרכז שהוא יהיה מאוד רלוונטי למי שמכן מתעניין בהדמיה של MRI, המרכז שטראוס התרחב בשנים האחרונות, והוא התחיל עם בצד שמאל את המדעות את המכשיר הדמיה 7 טסלה לחיות קטנות, ובשנה האחרונה קיבלנו, קנינו מכשיר MRI לאנשים, 3 טסלה, מה שמאפשר לעשות מחקר בנשים ובחיות במרכז אחד. המרכז נמצא בקמפוס, בפקולטה למדעי החיים, זה מאפשר גם שיתופי פעולה מצוינים וגם in-house facility שהוא לא קיים בכל אוניברסיטה, וגם אם אתם לא חושבים על הכיוון הזה, הרבה פעמים אתם תמצאו את עצמכם מנסים, אם זה באנשים, אם זה בחיות, תלוי בכיוון המחקר שלכם להשתלב במחקר. שני מרכזים קטנים נוספים שכרגע בבנייה, וחלקם יצאו לעבוד, אנחנו כרגע מקימים in-house viral call facility להכנה של וירוסים, לנטי, AAV,
יכול להיות שבהמשך גם רביס וירוס כדי לאפשר החדרות סטריאוטקטיות, ומרכז התנהגות חדש לחיות, נבנה היום בימים אלו בספר לרפואה, בבית החיות, וייתן למעשה מענה כמעט כל הפרדיגמות הידועות לעכברים. מרכז יהיה מסודר עם איש טכני שינהל את הניסיונות, שיוכל לתת הדרכה, שיוכל לתת את העזרה בניסיונות, כך שזה ישדרג את המחקר בתחום הזה בצורה מאוד, מאוד משמעותית. אז עד כאן ככה נתנו רקע כללי, ומה שאני כרגע אעשה, שהוא אני חושב מאוד חשוב מבחינתכם, אני אעבור איתכם על המחלקות השונות והפקולות השונות באוניברסיטה שמאפשרות קליטה בתחום של מדעי המוח, וכמו שאמרתי, יש שבע פקולטות, אני אציג את חלקן, את המרכזיות בתחום, ואני אכנס יותר לפירוט על המחלקות היותר רלוונטיות, ואתאר בקצרה את צורת קבלה בכל אחת מהפקולטות, כי היא שונה. אז נתחיל בפקולטה לרפואה, ששם יש מספר מחלקות רלוונטיות, המחלקה לפיזיולוגיה, המחלקה לגנטיקה, המחלקה לסל ביולוגי, אבל זה גם יכול להיות מחלקות נוספות שאתם יכולים להתאים ולהיכנס עם הכיוון של מדעי המוח. הקליטה למחלקות השונות בפקולטה לרפואה נעשית בקליטה מרוכזת, כלומר יש הגשה לוועדה פקולטטית שלאחר מכן אתם אומרים לאיזה מחלקה אתם רלוונטיים, אבל הקליטה היא פקולטטית. במדעי החיים, בפקולטה למדעי החיים יש גם כן מספר מחלקות רלוונטיות, נוירוביולוגיה, זואולוגיה, סל ביולוגי זה המחלקות היותר רלוונטיות מבחינתכם, אבל זה יכול להיות גם מחלקה לביוטכנולוגיה או לביוכימיה, השיוך שלכם, ושם האפליקציה היא לכל מחלקה ומחלקה לחוד, כך שאם אתם רוצים להגיש לפקולטה למדעי החיים, אתם צריכים להגיש למחלקה הספציפית, ואחר מכן יש ועדה פקולטטית, אבל ההגשה היא בשלב הראשון למחלקות השונות. ואני אתאר את חלקן עוד מעט. בית הספר למדעי הפסיכולוגיה, הקליטה היא קליטה ישירה לבית הספר, לדיסציפלינות השונות שאני ארחיב עוד רגע. הפקולטה להנדסה, יש מספר בתי ספר או חוגים כמו הנדסת אלקטרוניקה, הנדסה ביו-רפואית, שהאפליקציה היא לכל אחת מהמחלקות לחוד. בפקולטה למדעים מדויקים, הקליטה יכולה להיות לפיזיקה, כימיה, סטטיסטיקה, קומפיוטר סיינס, מתמטיקס, ושם הקבלה היא והאפליקציה היא לכל אחת מהבתי ספר לחוד. ורוח האפשרויות הן לינגוויסטיקה ופילוסופיה, יכול להיות שיש עוד מחלקות רלוונטיות שכרגע לא פעילות, והגשת המעמדות היא בכל אחת מהפקולטות, לכל אחת מהמחלקות. מה שסימנתי כרגע בבולד, זה הפסיכולוגיה, הנדסה ביו-רפואית וסטטיסטיקה, זה שלוש מחלקות שבשנה הקרובה מחפשות חברי סגל אליהן, בפסיכולוגיה בכיוון של פסיכו-ביולוגיה, בהנדסה ביו-רפואית זה יכול להיות בכל כיוון, עם דגש על computational neuroscience, וסטטיסטיקה, יותר ביוסטטיסטיקה, כמובן עם computational neuroscience. שאר החלקות, יש, כמו שהזכרתי קודם, תחלופה טבעית, פרישות בשנים הקרובות יש כמעט בכל אחת מהמחלקות, בפיזיולוגיה, בנוירוביולוגיה ובזואולוגיה, ולכן האפשרות לקליטה קיימת כמעט בכל שנה, שוב, בהתאם לאילוצים נוספים, ותכף אני אחזור לזה מבחינת האפליקציה שלכם, מבחינת מה אתם צריכים לעשות מבחינת האפליקציה. אבל זה הייתה ככה סקירה מהירה על המחלקות, ואני אתאר ארבע מהם טיפה בפרטים יותר רחבים, כדי שיתן לכם יותר מושג. נתחיל עם המחלקה לנוירוביולוגיה, בפקולטה למדעי החיים. במחלקה יש 13 חברי סגל, כמעט כולם משויכים לבית הספר סגול, והתחומים של המחקר במחלקה הם מאוד מגוונים, החל מסל סיגנלינג, סל דס, דרך נוירופיזיולוגיה, מולקולר, סלולר נוירוסיינס, נוירואימונולוגיה ונוירודגנרציה, זה שני תחומים מאוד חזקים במחלקה, נוירוג'נטיקס, שעונים ביולוגיים ואדקוגניציה. כלומר, המחלקה היא מאוד אתרוגנית וקולטת חוקרים מכל הכיוונים שמתעסקים במדעי המוח, במגוון של שיטות, מסל ביולוגי, אלקטרופיזיולוגיה, הדמיה, טו פוטון, ביוכימיה, דיפ סקוונסינג, you name it.
אז זה מחלקה, זה המחלקה לנוירוביולוגיה. מחלקה נוספת, למעשה בית הספר למדעי הפסיכולוגיה, שהוא יושב בפקולטה למדעי החברה. יש להם 27 חברי סגל, ש-50% מהם הם שייכים לבית הספר סגול. 50% האלה מגיעים משלושה תחומים, מהפסיכוביולוגיה, מה-brain and cognition ומ-cognitive psychology, פחות מ-social psychology ומ-clinical psychology, אבל שלושת הדיסציפלינות הראשונות, פסיכוביולוגיה, קוגניציה ו-brain and cognition, זה מחלקות או חוגים מאוד חזקים בתוך בית הספר לפסיכולוגיה, שכמו שאמרתי, פסיכוביולוגיה לשנה הבאה ככל הנראה יש שורה פתוחה, זה אומר מחקרים שעוסקים בהבנה של מנגנונים מטבעיים עם שיטות התנהגותיות ועם הקשר למחלה א' או ב', אם זה דיפרסיה, אוטיזם או סיזופרניה, יכולים להיות אפליקנטים כאלה יכולים להיות רלוונטיים למחלקה הזאת ולכל מחלקה אחרת. מחלקה נוספת שאני רוצה לתאר זה מחלקה לפיזיולוגיה ופרמקולוגיה בבית הספר לרפואה. 15 חברי סגל יש במחלקה, רובם אפילייטד עם סגול, וכיווני המחקר במחלקה הזאת הם מאוד מגוונים, מביופיזיקה של תעלות, דרך נורופיזיולוגיה שמאוד התחזקה בשנים האחרונות, ביולוגיה מולקולרית ותאית, ופרמקולוגיה, שהמטרה היא לקחת את המחקר מהצד הימני של המולקולה, דרך הרשת עד להתנהגות, ולהפך לשני הכיוונים, זאת המחלקה לפיזיולוגיה. זו מחלקה האחרונה שהיא רלוונטית מבחינת קליטות, מחלקה לזואולוגיה, כאן בפקולטה למדעים, 25 חברי סגל, 9 הם משויכים לסגול, שהתחומי העניין שלהם נעים מ-sensory perception לאקולוגיה, ל-behavioral ecology, behavioral motor behavior, circuit and robotics ו-cognition. יתרון שיש למחלקה שהיא יושבת חלקה במדעי החיים וחלקה בגן הזואולוגי, מה שמאפשר מגוון של מחקרים שקשורים לבעלי חיים בסביבתם היותר טבעית, ולאו דווקא בסביבת מעבדה, בצורה יותר פשוטה. אלה הם 4 מחלקות שהן מאוד מרכזיות מבחינת מספר חברי הסגל שיש להם ששייכים לסגול, אבל כמו שאמרתי, הרשימה יותר מלאה, נמצאת כמה סליידים מאחור, והיא כוללת הרבה יותר מחלקות. איך מגישים? אז אני, זה כמו שאומרים בחלק מהרצאות, הסלייד הכי מסובך בהרצאה, בלי גרפים הפעם. יש לנו למעשה שתי אפשרויות להגיש אפליקציה. אפשרות אחת זה להגיש את האפליקציה לכל אחת מהפקולטות / מחלקות, באופן ישיר, ללא מעורבות של סגול. בשנתיים האחרונות סגול נכנס יותר לעניין של קליטה ישירה ומעורבות בקליטה, ולכן העדפה שלנו היא שההגשה תהיה גם לפקולטה וגם לבית הספר סגול למדעי המוח. כלומר, שאם מישהו מכם רוצה מחלקה א', הוא שולח לה את התיק וגם לבית הספר סגול. אם הוא רוצה גם את המחלקה לפיזיולוגיה וגם פרמקולוגיה וגם ביורפואית וגם מאירוביולוגיה, אין בעיה, הוא ישלח לכולם, וברגע שהוא מיידע אותנו בסגול שהוא הגיש לכל המקומות האלה, אנחנו ננסה לעשות את הקואורדינציה של התיאום, גם של ההרצאות שלו וגם של הקליטה, וגם לנסות למקסם את הסיכויים להתקבל, כי אנחנו יושבים ויודעים באיזה מחלקה הסיכויים הם יותר טובים או פחות טובים, ובצורה כזאת הסיכוי להתקבל לאחת מהפקולטות היא גדולה. אז זה יתרון לערב את הגול. היתרון השני שבשנתיים האחרונות בית הספר התחיל למעשה לקלוט גם חברי סגל במשותף עם הפקולטות. כלומר, התקן הוא 50% של סגול ו-50% של הפקולטה, וזה בדיוק השאלה שנשאלתי עכשיו. אז יש פה שתי אפשרויות. אם הפקולטה מעוניינת שיהיה 50-50, אז זה 50-50. גם בית ספר סגול צריך להיות מעוניין באותו מועמד, כך שיש ועדת מינויים גם בפקולטה וגם בבית הספר. אנחנו מנסים לעשות את זה למזער את הזמן ואת בזבוז הזמן, וההרצאות הן משותפות. חברי הסגל הם משותפים, כמו שאתם רואים, וחברי הסגל מגיעים פשוט להרצאה אחת, ואחרי זה יושבים בשתי ועדות שונות, אבל האפשרות היא, או לשבת בפקולטה, או לשבת 50% בסגול, 50% בפקולטה. מה שזה אומר, אם מחליטים על 50%, ובית הספר
הצביע בעד והפקולטה הצביעה בעד, שהחובות ההוראה וחובות האקדמיות מוועדות מתחלקות בין בית הספר לבין הפקולטה. אנחנו דואגים לזה שזה לא יגיע ל-110%, אף אחד מהצדדים לא ייתן יותר מ-50% ואפילו קצת פחות כדי שזה לא יהיה אוברלוד, אבל בצורה כזאת בחלק מהפקולטה זה מעשה את התוכה, הקליטה שלך תאפשר גם לחבר הסגל ללמד סטודנטים בסגול, לפתוח קורסים חדשים בסגול שהם רלוונטיים לכל התחום, להיות חבר סגל בפקולטה. תכף אני אתייחס לשאלות עצמם. הקבלה עצמה, למרות שהיא 50%, כל השלב של האבלואיישן, כל השלב של הקידום, נעשה בפקולטה באופן מלא, אבל יש נציג של בית הספר שנמצא עם יד על הדופק בוועדות ומלווה למעשה את את המועמד לאורך כל הדרך. אז הקבלה היא משותפת, היא מתואמת בצורה הכי טובה שאנחנו יכולים לעשות, גם כדי למנוע קרבות בין הפקולטות על חבר סגל, וגם כדי לייעל את התהליך. כמה שאלות שאלו? כן, השאלה האם החבר סגל צריך לקבל להיות approved by שתי ועדות, אז כן, גם הפקולטה צריכה להגיד שהיא רוצה אותו, וגם בית הספר צריך להגיד שהתחום והמועמד רלוונטיים. זה לא משנה את הזמן שלך ואת התהליך עצמו, זה קורה במקביל. עוד שאלה שנשאלה, אייקור, האם ישנם תקנים? אז אייקור, כיום יש שני אייקור שהם רלוונטיים, אחד בקוגניציה והשני יותר בכיוון של גנטיקה. אני חושב שעדיין יש עוד תקן באייקור, אני לא בטוח, אפשר לבדוק את זה. זה כמובן עוזר, אבל זה לא הדבר המרכזי והבעייתי. והאם יש אייקורים חדשים בעתיד? לא ברור, אני חושב, מה קורה עם האייקורים, אם יהיה קול קורא נוסף, אבל אם יהיה, אני מניח שאפשר יהיה להגיש וזה ישפר שוב את הסיכויים. אז נסכם את הסלייד הזה, תגישו מעמדות לכל אחת מהפקולטות, תגישו לסגול, ואחרי זה אנחנו יחד איתכם, עם המעמד עצמו והפקולטה, נבחן את האפשרויות אם הוא מתאים להיות ב-50% פקולטה, 50% סגול, או 100% פקולטה, וננסה לעשות את זה בצורה הכי יעילה. כרגע בשנה וחצי האחרונות קלטנו 3 חברי סגל שהם רק התחילו, 2 עם פקולטה לרפואה ואחד עם מדעי החיים במתכונת של 50%. אז עבד פחות השלב הזה בצורה חלקה, ואני מקווה שגם השאר. אז זה מבחינת האפשרויות של המועמדות בבית הספר ובאוניברסיטה. היתרונות להיות חבר סגל בסגול, ושוב, לאו דווקא אם אתם 50-50%. גם חבר סגל, שכל חבר סגל שעוסק בתחום המוח, בכל אחת מהפקולטות, יכול להיות גם אפילייטד לסגול, ולקבל את אותם יתרונות שרשומים בסלייד הבא. אם אתה 50% לסגול, אז יכול להיות שיהיה לך עוד אקסטרה של מלגה לשנים הראשונות של ההגעה שלך, עם סטודנט נוסף, אבל לא הרבה יותר מזה. אז בכל מקרה, היתרונות הם גם לחברי סגול, וגם לחברים שהם 50% לסגול, א', להיות חשוף לסטודנטים מצוינים מהשלב ההתחלתי שלהם, בתואר הראשון שלהם, הם מגיעים לפרויקטים של 6-10 נקודות, אתה מקבל סטודנט כזה בשנה ב', רוב המקרים הוא עושה את הרוטציה שלו בסמסטר השני, אחרי זה הוא נשאר עוד כמה חודשים בקיץ לעבוד לפי שעות, ואם הוא טוב, אם יש כימיה ביניכם, אז הוא ממשיך אחרי זה למאסטר, או דרך בית הספר, או דרך הפקולטה, והרווחת סטודנט טוב. האפשרות לקבל סטודנטים לרוטציה, סטודנטים שוב מצוינים למאסטר או לדוקטורט, קיימת גם לכל החברים, וברגע שהסטודנט מגיע מבית הספר, אז הוא מגיע גם עם נדוניה קטנה, הוא מגיע עם תשלום של המלגה שלו, בשלב שהוא עושה רוטציה הוא מקבל 100%, או למעשה יותר מ-100%, אבל הוא מקבל את כל המלגה שלו מבית הספר, ובסוף הרוטציה, ברגע שהוא השתלב באחת המעבדות, שהוא החליט על המעבדה, אז אנחנו עובדים בשיטה הבאה, המנחה משלם 50% ובית הספר משקיעים או 100% במסטרנט, או 125% בדוקטורנט, כך שהמלגות של הסטודנטים הן מאוד גבוהות. מבחינה כספית, מלגות הדוקטורט שקולות למלגות הדוקטורט בוויצמן, כך שהתחרות היא מאוד, מאוד טובה. חוץ מזה שבית הספר יצא
יצא לעצמו קול מאוד טוב, ויש היום תחרות הרבה יותר שקולה בין סטודנטים, בין הפקולטות השונות, בין האוניברסיטאות השונות. אז זה מבחינת תשלום של, של מלגות. מבחינת requirement של, שלכם, הוא די מינימלי. אם אתם לא חברי סגל של 50%, אז אתם בסך הכל צריכים להיות רלוונטיים מהבחינה הזאת שאחד הפרויקטים שלכם, או רוב הפרויקטים שלכם, יעסקו בנושא של חקר המוח. וזה יכול להיות, שוב, ברמה המולקולרית עד הרמה ההתנהגותית. במידה ואתם יכולים לתרום בקורס, או להיות שותפים לוועדות מסוימות, אז כמובן זה עוזר. אנחנו לא מתנים את זה, אלא אם כן אתם ממש 50% בסגול, ואז זה כן יותר רלוונטי ליצור קורסים שאנחנו שחשובים לסגול. אז כל אחד יכול להצטרף שעוסק במדעי המוח, ובצורה כזאת לחזק את המעבדה שלו בסטודנטים טובים ובמלגות שמגיעות מתחום המוח. קצת על התהליך של, של האפליקציה, מה אנחנו דורשים ומה נדרש ומה נדרש מכם בשנים הראשונות. יש שאלות עד עכשיו? אני רואה שאתם רושמים תוך כדי, בינתיים זה נראה רגוע, אז אני אמשיך הלאה. מה אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים שלב, דבר ראשון, בהצטיינות במחקר, שהיא בשלב הראשוני מתבטאת כמובן במאמרים, ובסמינר וביכולת הצגת הפרויקט שאתה חוקר, והפרויקט העתידי שלך. אנחנו רוצים שתגיע עם מחקר מאוד ברור, מבוסס, חדשני ופורץ דרך, עם איזשהו חזון שהוא מעבר לפיפס הקטן שאתה חוקר, ושתהיה לך יכולת להוראה של תחומים שהם רלוונטיים. מבחינת האפליקציה עצמה, מה שדרוש זה, כמו בכל מקום, ה-CV, הצעת מחקר קצרה של 2-3 עמודים, איזשהו סטייטמנט של לגבי הטיצ'ינג, מה אתה יכול לתרום מבחינת טיצ'ינג, ומכתבי המלצה בשלב הראשון 3, ואנחנו נדרוש יותר ברגע שזה יתקדם. אז זה מבחינת השלב הראשון של האפליקציה. מה נדרש ממך בשנים הראשונות של 4-5 שנים עד לקבלת הקביעות? המדד המרכזי הוא publication, פרסומים, ואין איזשהו כלל אצבע, אבל במשהו בסביבות 4-5 מאמרים שאתה ראשון ואחרון, כלומר סטודנט שלך ראשון ואתה אחרון, ועוד מספר מאמרים שאתה עם שותפים, יכול להיות באמצע, יכול להיות עם שותפים נוספים, בדרך כלל מספקים את, את הוועדות השונות. כמובן שמאמר אחד בעיתון מצוין או שניים יכולים להוות תחליף למספר מאמרים אחרים, אבל הדרישה היא למספר מאמרים שמראים את היכולת שלך להיות independent, רצוי ולא הבוס שלך מהפוסט-דוקטורט, שכדי להראות שאתה יכול ליצור מחקר חדש, יכול להיות עם שיתופי פעולה, אבל אתה צריך להיות ראשון ואחרון. היכולת להשיג גרנטים מאוד חשובה, גרנטים קומפטטיביים, גם תחרותיים, בארץ זה בעיקר ה-ISF וה-BSF וה-GIF, אבל כמעט כל חברי הסגל החדשים הצעירים שהתקבלו וניסו את מזלם עם ה-ERC, קיבלו סוג מסוים של, של EU גרנט לצעירים, אם זה מרי קירי או, או, או צורות נוספות. אז זה מאוד חשוב. היכולת כמובן להדריך סטודנטים נבחנת בשנים הראשונות ובהתאם לכך גם פרסומים שלך, היכולת לנהל קבוצה כמובן זה חלק בסיסי בתהליך, והנושא האחרון זה היכולת לתרום, באפשרות לתרום לקהילה, אם זה בקורסים, אם זה בוועדות, אם זה לדחות דברים ולהזיז דברים. דברים נוספים. בואו נסתכל קצת על הליך האפליקציה. ברגע שיש לך או לך שני מאמרים טובים, או מאמר אחד מצוין ועוד מאמר אחד טוב, אז זה הזמן פחות או יותר להגיש. לא לנסות להגיש מועמדות עם מאמר אחד בינוני, כי זה לא ילך.
בדרך כלל הדרישה היא לשני מאמרים ומעלה, ולפני זה לא הסתכלו. אז אפשר לבוא לתת הרצאה, ולא בתור הרגשת מעמדות, רק בשביל להכיר ולראות את המערכת, אבל לא להגיש לפני שני מאמרים טובים. מועדי ההגשה הם דינמיים, אבל בדרך כלל אפשר להתחיל להגיש מעמדות בקיץ. הג'וב טוקס הם בסביבות נובמבר עד ינואר, ולפעמים גם זה מגיע לפברואר, והתשובות מגיעות בחודשים שלאחר מכן בין ינואר למרץ. אז אלה הם שוב איזשהו כלל אצבע, אני חושב כמעט לכל המחלקות והפקולטות הרלוונטיות. אז לקראת הקיץ להתחיל להגיש ולהכין את התיק, נובמבר, דצמבר, ינואר, זה השלבים שאתם תהיו פה בארץ, ואני תכף ארחיב על זה, והתשובות יגיעו ינואר, מרץ, או קצת לאחר מכן. נשאלתי מה הכוונה שני מאמרים, שני מאמרים לפחות מהפוסט. כלומר, לא חשוב, זה מאוד חשוב, אבל גם אם הלך לכם טוב מאוד בדוקטורט, המבחן שלכם זה להראות את המצוינות במקום נוסף. כלומר, אתם צריכים להגיע לפוסט, להגיע עם שני מאמרים טובים, או אחד מצוין ועוד אחד טוב, כדי להתחיל, כדי להתקבל. קצת על התהליך של המסע ומתן, שהוא תהליך מאוד חשוב, מאוד מתיש, פסיכולוגית, רגשית, לוקח המון זמן, וצריך לדעת להתכונן אליו. אז דבר ראשון שאתם צריכים לעשות זה להכין רשימת, שתהיה לכם רשימה של איזשהו פקאג', סטארט-אפ פקאג', wishlist. ואני הייתי ממליץ לעשות את זה בשתי רמות. רשימה אחת, צלמו את המעבדה שאתם נמצאים בה, תהפכו אותה לדולרים של כמה עולה כל מכשיר, וזאת היא רשימת הדרים לאב שלכם. ברגע שתתחילו לקבל הצעות מיותר מאוניברסיטה אחת, הסיכוי שלכם ליישם ולקבל את הרשימה הזאת הולך ועולה. אז שיהיה לכם את הרשימה הזאת, לפעמים הרשימה הזאת תהיה אוברקיל, ולכן צריכה להיות לכם רשימה נוספת של יותר קטנה, יותר צנועה, של הדברים המינימליים שאתם חייבים שיהיה לכם במעבדה. כלומר, אם אתם עושים 2-פוטון, ולמרות ש2-פוטון עולה יקר, אז אתם חייבים שיהיה לכם 2-פוטון, אתם לא יכולים להתחיל את המעבדה שלכם בלי 2-פוטון. אם אתם צריכים שיהיה לכם מכשיר פאקס, אז אתם צריכים מכשיר פאקס, יכול להיות שיש מכשיר פאקס מחלקתי שתוכלו להשתמש בו. אם אתם צריכים MRI, אז יש לכם בקמפוס, אז זה טוב, אתם לא צריכים לקנות אותו, כי זה עולה יותר מהסטארט-אפ. אבל שיהיה לכם שתי רשימות, הסכומים הם מאוד משתנים, ובהתאם לרמת הרצון של האוניברסיטה, המחלקה, לקלוט אותך, הסכומים יכולים לעלות, או אותך, הסכומים יכולים לעלות גבוה. ולכן אם אתם צריכים מכשיר מסוים, תרשמו אותו. יכול להיות שאחרי זה במסע ומתן יגידו לכם, אוקיי, האם אתם יכולים להסתדר עם במקום שני סטים רק עם סט אחד, או במקום 2-פוטון עם שני לייזרים רק עם לייזר אחד, וזה יחסוך $100,000, זה כבר דברים שהם קשורים יותר למסע ומתן. אז הסטארט-אפ למעבדה מולקולרית קלאסית, אני חושב ואני זו רק מספרים, אבל הם יכולים להיות שונים בהתאם למחלקות. זה יכול להיות $300,000-$400,000, ואתם צריכים עוד מכשיר, אז אפשר לקבל אותו אולי כמכשיר מחלקתי. ואם אתם מדברים על מעבדה פיזיולוגית יותר, עם מכשירים יותר מתקדמים, אז הסטארט-אפ מן הסתם שתדרשו יהיה יותר בכיוון $600,000-$700,000, ויכול גם להגיע ל-800, לבקש תמיד אפשר, בהתאם להצלחה שלכם באוניברסיטאות אחרות, זה ישפיע על היכולת שלכם לקבל את הכספים שביקשתם, ושוב, אל תהיו גרידים יותר מדי, אבל אל תרדו מתחת למינימל ליסט שאתם מכינים לעצמכם. וכשאתם מכינים את ההצעות של הכספיות, אז אם אתם עובדים לפי מחירים אמריקאים, אירופאים, ולפי מה שאני רואה, רוב האנשים ששומעים אותנו הם ארצות הברית, תוסיפו 40% בלי בעיה על המחיר האמריקאי. כמו שאתם יודעים, יש פה בארץ מספר גורמים שיחסכו את הקופון שלהם, אז תכינו את עצמכם עם עוד 40% על מה שאתם
מבקשים, או מה שקיבלתם הצעות מחיר. תגישו לכל מחלקה רלוונטית, גם בתל אביב וגם בכל אוניברסיטה אחרת בארץ. כי אתם לא יודעים אם מה הטיימינג שלכם, אם בדיוק קלטו שנה שעברה מישהו בתחום שלכם, בפקולטה שאתם מאוד רוצים להגיע, ומה הפוליטיקה הפנימית, לכן שיהיה לכם את כל האופציות. מה שזה אומר שיהיה לכם שבוע או שבועיים או שלושה של ג'וב טוקס מאוד מאוד עמוסים. וזאת הנקודה השנייה, כל אינטרוויו דייז כזה שאתם מגיעים לאוניברסיטה, יהיו מאוד מאוד אקזוסטים. חוץ מהסמינר שהוא השלב החשוב, יהיה לכם לפחות 10 פגישות אחד על אחד עם חברי סגל, עם פקולטה. בחלק מהמחלקות יש גם מה שנקרא צ'וק טוק, שזה שיחה יותר ברמה המצומצמת, עם שאלות יותר עמוקות, יותר ישירות, יותר חדות, יותר חיבות, עם גיר, מה שאם עדיין יש בחלק מהמקומות, זה לא מצגת, ובאתם נדרשים לענות על שאלות בזמן אמת. זה חשוב בשביל להכיר אתכם, לראות איך אתם מתקשרים אנשים, איך אתם מתפקדים תחת לחץ, אם אפשר לקרוא לזה. לא כל המחלקות עושות את זה, אבל חלק מהמחלקות התחילו לעשות את זה. הסמינר הוא החשוב ביותר באותו יום, כמובן הפגישות האישיות הן מאוד חשובות, לכן תנסו את הסמינר על כל מי שנמצא מסביבכם, מחברים, מקולגות, בני ובנות זוג, אם עדיין מוכנים לשמוע אתכם, תגיעו מוכנים בצורה הכי טובה שאתם יכולים, ואם יש לכם זמן גם תקראו על כל מחלקה שאתם מגיעים אליה, על חברי הסגל, על הכיוונים שלהם, ותחשבו על שיתופי פעולה. כי ברגע שאתם באים עם מערכת שלכם ואתם אומרים, רגע, זה יכול להתאים לך על 1, 2, 3, אז זה כבר משפר את הסיכויים שלכם להמשיך הלאה. וכשאתם מתכננים את הסיבור הופעות שלכם, תוסיפו עוד יום יומיים בסוף השבועיים האלה לעוד פגישות שיכולות פתאום להופיע, כי אז גנדי כאן לא היה והוא רוצה לראות אתכם, ואז אתם כבר צריכים לחזור, אז שיהיה לכם עוד יום יומיים אקסטרה. זה כמובן ברמה האופטימלית, לא תמיד זה אפשרי עם משפחות ועוד גורמים נוספים, אבל שיהיה לכם. עוד דברים לגבי האפליקציה עצמה, ברגע שקיבלתם הצעה, ושוב, אם יש לכם טיק טוב, אם יש לכם מאמרים טובים, אם אתם עם כיוון מחקר שהוא טוב, סביר להניח שתקבלו הצעה מיותר מאוניברסיטה אחת. ישראל היא קטנה, וברגע שאוניברסיטה אחת מתחילה לחשוב עליך, האוניברסיטה השנייה מיד יודעת את זה, וחושבת, אולי היא מפספסת, וזה לטוב או לרע, מביא לפעמים להרבה הצעות. ככל שיהיה לכם יותר הצעות, מצבכם משתפר. ברגע שקיבלתם הצעה, תבזעו שההצעה היא בכתב ומכילה את כל מה שבעל פה דיברתם, אם זה מבחינה כספית, אם מבחינת הפלושיפ, אם מבחינת השטח, זה צריך להיות כתוב. זה ההצעה. זה שאני אמרתי לכם שאתם תקבלו את זה, אתם יכולים להאמין, אבל אתם צריכים לקבל את זה בכתב. ואז ברגע שיש לכם את זה, אתם יכולים להתחיל לחשוב על המספר פרמטרים שיכולים להחליט אם אתם מגיעים לתל אביב, לוויצמן, לירושלים, לבאר שבע. אחד זה הסביבה מחקר. וכפי שתיארתי לכם, כרגע בתל אביב התחום של מדעי המוח הוא מאוד חזק בכל המחלקות, דרך בית הספר ולא דרך בית הספר, כך שהסביבה היא מאוד דינמית ומאוד תומכת, עם קליטות מאוד משמעותיות. הסטארט-אפ הוא גורם משמעותי מאוד, אבל הוא לא כל התמונה. ויהיה לכם מצבים שתקבלו 600 אלף באוניברסיטה אחת ו-750 אלף באוניברסיטה שנייה, או 800 אלף. ולא תמיד ה-200 אלף האלה הם אלה שצריכים לעשות את ההחלטה האם ללכת למקום א' או מקום ב', כי הדברים הבאים בתור הם חשובים גם כן, כמה מלגות אתם מקבלים, שזה חלק אולי מהסטארט-אפ, ומה הם התנאים הנוספים, אם יש טכנאי או אין טכנאי, ותכף אני ארחיב על זה, אם השטח הוא 100 או 200 מטר, כמובן אילוצים משפחתיים, ואולי הנקודה החשובה שהיא יכולה להיות להחליט לכאן או לכאן, זה כמה סטודנטים אתם יכולים לקבל, לא מבחינת כמה מלגות, אלא availability של סטודנטים. ובתל אביב, למזלנו ולשמחתנו, יש הרבה מאוד סטודנטים וסטודנטים מצוינים, וזה לא המצב בהרבה מאוד אוניברסיטאות אחרות. יש עכשיו ירידה במספר סטודנטים שהולכים
לתוארים מתקדמים. ההייטק נמצא במצב מצוין וזה בא בגלים, אז יש פחות סטודנטים שממשיכים למדע. קשה למצוא סטודנטים מצוינים, אני חושב שהמצב בתל אביב הוא הרבה יותר טוב מהמצאות אחרות, וזה לפעמים יכול לבוא כתחליף לסטארט-אפ יותר גבוה או לשטח יותר גדול, נקודה למחשבה. ואני מאוד מקווה שכל אחד ואחת מכם יגיעו למצב הזה שיש להם שתי הצעות, ואז יצטרכו לעשות את ההחלטה שלהם. מה מקבלים באוניברסיטה מבחינת תנאים נוספים, מבחינת סטודנטים וטכנאים? אז כל מעבדה רטובה מקבלת בסופט מאני כסף ל-50% טכנאי, שזה שקול למשהו כמו 85,000 שקל. אפשר לעשות עם זה מה שרוצים, אפשר להזמין עם זה מכשירים, ואפשר לזכור עם זה בן אדם, או להעסיק פוסט-דוקטורנט, זה החלטה שלכם. העלות מספיקה אם אתה מדבר על טכנאי שעובד לפי שעות, והוא תקני, או לפחות יש לו תקן של באוניברסיטה, אז העלות היא לפחות פי שניים, כך שהכסף הזה אתם תצטרכו בדרך כלל להוסיף, אבל יש לכם את הכסף הזה גם לקחת פוסט-דוקטורנט, שזה אפשרי גם כן. מבחינת מלגות לסטודנטים, בית הספר מאפשר לקבל מלגות, כפי שציינתי קודם, לעד 3 דוקטורנטים ועד 3 מסטרנטים. לא יותר מזה. שוב, כמובן, בהנחה שהסטודנטים שהתקבלו לבית הספר בוחרים את המעבדה שלכם, ואנחנו מאוד מנסים לשווק את המעבדות הצעירות בצורה הכי טובה שאפשר, ומן הסתם אתם מגיעים עם מעבדה דינמית, אתם מביאים תחום חדש, אתם מביאים טכנולוגיה חדשה, והסטודנטים חכמים והם מבינים את זה, חלקכם משם לפני מספר שנים לא גדול, והם הולכים למעבדות הצעירות והדינמיות, ואנחנו עוזרים להם, אנחנו באמת מאפשרים קליטה של עד 3 סטודנטים של דוקטורט, ו3 סטודנטים למאסטר, ומבחינת השלום, כמו שאמרתי, במהלך הרוטציה הם משולמים באופן מלא, ולאחר קבלה למאסטר ודוקטורט, אתם משלמים 50% מהמלגה שלכם. בכל אחת מהפקולטות, בנוסף לסטודנטים שסגול יכול לשלם, כל פקולטה יש לה את המודל שלה. המינימום זה דרך כלל זה עוד מלגה של 100% לדוקטורט ועוד 100% למאסטרנט, בחלק מהפקולטות זה בהתאם להצטיינות של הסטודנט, בחלק מהפקולטות זה בהתאם למידת המעורבות שלך בהוראה, כך שאפשר להעלות את מספר ה מלגות בצורה יותר גבוהה. בכל המקרים שהמלגה מתקבלת מבית הספר, או סליחה, מהפקולטה, בדרך כלל הפקולטה נותנת 100%, וכדי למשוך את הסטודנטים אנחנו מוסיפים חברי הסגל עוד 50% או 75% מכספי המחקר לאותו סטודנט. שאלה, תשלום מלגות לסטודנטים או לכל תקופת המחקר שלהם או לשנה הראשונה, מסגול, לא, אם סטודנט מתקבל לסגול, הוא מתקבל לכל תקופת המחקר שלו. כלומר, למסטרנט זה לשנתיים, לדוקטורנט זה 4 שנים, ואם הוא עושה דוקטורט ישיר, אז זה 5 שנים. שנה רוטציה ו4 שנים של דוקטורט. בואו נמשיך. דברים נוספים שמגיעים עם התקן, חוץ מהסטארט-אפ שדיברתי עליו, שהוא קשור לציוד ודברים נוספים. Moving expenses, עוד הובלה, ו-short-term housing, יש dormitories, מעונות חדשים שנבנו עכשיו, אז זה דברים שהצטרפו לשנה, שנתיים הראשונות שלכם. מה שלא רשום פה זה מענק מחקר, מענק אישי, שכל חבר סגל היום מקבל, וזה אתם תוכלו גם כן, למעשה בכל אוניברסיטאות. מבחינת המשכורת שלכם, המשכורת שלכם היא משכורת סטנדרטית באוניברסיטה, בדרך כלל הקבלה תהיה על מרצה בכיר, המשכורת היא לא גבוהה, השנה הראשונה היא מאוד נמוכה, כי עדיין אין לך גרנטים שאתה מקבל, מהשנה השנייה מקבלים גרנטים, ברגע שקיבלת גרנטים, אז אתה מתחיל לקבל תוספות, תוספת מחקר א' ותוספת מחקר ב', שמוסיפה לכם עוד אחוז של 30% פחות או יותר מהמשכורת, מצטרף למשכורת שלכם. אז זה מבחינת הדברים שאתם מקבלים.
ואני חושב שאנחנו פחות או יותר הגענו לסיום החלק מבחינתי, אז א', שיהיה לכולם בהצלחה, וחג פורים שמח, ואני אשמח לענות על שאלות ולהרחיב בעוד נושאים שתרצו. אז העלויות מעבר גם מחול, כן, העלויות מעבר, אני לא זוכר את המספרים, אבל יש סכום מסוים של כסף שנועד לממן את המעבר עצמו, מבחינת הובלה ומבחינת כרטיסים, לפי דעתי. אני אנסה לבדוק את זה ואנסה לשלוח, אם תוכלו לשלוח לי מייל ישירות, אז אני אוכל לענות אישית לכל אחד ואחת מכן. עוד שאלות? אתם די שקטים שם. אוקיי, שיפוץ המעבדה. בדרך כלל, ברוב המקרים, שיפוץ המעבדה הוא חלק מהמענק קליטה. והפקולטה לפעמים משתתפת ולפעמים היא לא משתתפת. אז זה חלק מהדברים שאתם צריכים לקחת בחשבון, שאתם אומרים לכם, יש לכם 400 אלף דולר, 50 אלף, 60, 70 אלף דולר יכולים ללכת על שיפוץ המעבדה. אז כרגע זה חלק מהשיפוץ עצמו, אלא אם כן נאמר אחרת. ושוב, במסע ומתן שלכם, זה נקודה לדיון ולנסות לשנות. עוד דברים? אם לא, אני יכול להמשיך עוד דקותיים, להראות לכם עוד איזשהו אספקט נוסף שיש לה, שהתחלנו בבית הספר. אם אני לא מקבל איזשהו לא, אז אני אמשיך. סיגל, בסדר מבחינת הזמן? אוקיי, אני חושב שיש פה עוד איזה שהם שני סליידים. בשנים האחרונות אנחנו התחלנו, שוב, דרך בית הספר, לבנות מאגד של פרויקטים בנושאים יותר אפליקטיביים, יותר טכנולוגיים. כמעט כל אחד ואחת מכם שמתעסק בתחום של מדעי המוח מגיע בצורה זו או אחרת למחקר שקשור למחלה מסוימת, והרבה מאוד מהמחקרים שלכם חלקם יהיו בסיסיים, אבל תמיד יש איזושהי נקודה מסוימת שהמחקר יכול להיות יותר יישומי. מה שאנחנו התחלנו לגלגל דרך בית הספר זה ליצור תוכנית יותר מובנית למחקר יישומי, כי אנחנו מנסים לגייס כספים למיזם שאנחנו קוראים לו Brain Boost, שבמיזם הזה יהיו מספר מחקרים או מספר פרויקטים שנזרים לשם כספים, ששם אנחנו נוכל לקלוט פוסט-דוקטורנטים, אנשים חוקרים קצת יותר ותיקים, שיוכלו לקחת את המחקר שלכם שעבר שלב מהשלב הבסיסי ונראה שיש בו כיוון אפליקטיבי, לדחוף אותו בשנה-שנתיים הבאות כדי להפוך אותו ליותר רלוונטי לחברות, לחבר אתכם לחברות שהן מתעסקות בתחום, והשיקופית הבאה מראה את הרשת שכרגע יצרנו של חברות תעשייה שעוסקות במדעי המוח, החל מחברות קטנות כמו טבע ו-IBM שאתם מכירים, שעוסקות במחלות נוירודגנרטיבי, מחלות שונות, דרך חברות שמתעסקות באלגוריתמיקה, דרך חברות שמתעסקות ב-Devices, אנחנו יוצרים קשרים עם החברות והחוקרים, אנחנו עושים ימי עיון פעם בשנה או שנתיים תלוי עם החברות עצמם, בצורה כזאת גם יוצרים יותר שיתופי פעולה, גם מאפשרים לסטודנטים לעשות רוטציות בחברות האלה, מה שגורם לפרויקטים משותפים ולהכנסה של כספים למחקר שלכם. ודבר נוסף, וזה סתם דוגמה למספר כינוסים שיהיה לנו, שניים עם IBM, עם טבע, וורקשופ בנושא אקדמיה ותעשייה, וזה הביא למספר קולמורציות עם IBM, עם טבע ועם רנמו מדיקל, שמביאות גם כספים לאוניברסיטה וגם כספים לחוקרים, ובצורה כזו נושא דומה אנחנו גם יוצרים ומגדילים את הרשת עם אוניברסיטאות בחול, והיום יש לנו כבר תוכנית משותפת עם מגיל, השבוע חזרו הסטודנטים הראשונים שעשו יצאו לשבועיים, שלושה, או חודשיים, סליחה, של ניסיונות משותפים עם חוקרים ממגיל, ואנחנו בונים כרגע שיתופי פעולה עם אוניברסיטאות נוספות, הבאה בתור, אני חושב שיצא לפועל, זה מישיגן אוניברסיטי, שיש לנו כינוס משותף במאי. אז אנחנו מנסים ברמה
הלאומית, הבינלאומית, התעשייתית, ליצור פה רשת שתעזור לחוקרים ולסטודנטים ולמחקר עצמו. אז זה היו האקסטרות שחשבתי שחשוב להוסיף. מיכל, את מנסה להגיד משהו? או סיגל, סליחה? לא, אני רק הוצאתי את עצמי מהשתקה, כי אני מתכונן את עצמך. נחמד לשמוע מישהו מהצד השני. כן, טוב, אם למישהו עוד יש שאלות, זאת ההזדמנות למהר ולכתוב שאלה לאורי, שכמובן נוכל לעשות אותו גם בהמשך, כי הוא חבר ותיק של ביו הברוד, ואני רוצה מאוד מאוד להודות לך שבאת וסיפרת לנו על הכל, והאמת היא שאני חייבת להודות שהסליידים האחרונים הנוספים נשמעים לי כמו נושא לשיתוף פעולה נוסף מעניין פוטנציאלי. אז כן, נראה. סיגל, תודה רבה לבר הברוד, אני חושב שזה מה שאתם עושים משהו אדיר, כי כשאני סיפרתי את המקום חזרה, כמובן לא היה שום דבר כזה. אז זה גם חושף את האוניברסיטאות כמו שכך, וגם באמת נותן לחבר'ה בחול את הסטארט-אפ הראשון כדי להבין מה קורה. אז תמשיכו, כל הכבוד. תודה רבה. אז תודה רבה לכולם שהצטרפתם, ואורי, שוב תודה שבאת לתת לנו את כל זה, ושיהיה לכם משחרר מוצלח. תודה, חג שמח. חג שמח.